אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמורו, נתתי, גידלתי, רוממתי, אני אתן לכם הכל. אני אתן לכם ילדים בריאים, אני אתן לך אישה בריאה, אישה יפה, אני אתן לך אישה טובה, אתה תהיה הכי מאושר בעולם. כאשר איזה בחור אומר לי, הרב, אני מרגיש באגף, בוא תראה איך היא מדברת, כאילו אני באיקס, בוא תראה איך היא מלכלכת, איך היא מקללת. אמרתי לו, אח שלי היקר, אין מזווגין לאדם אלא מה שהוא. אתה מחרבט, עם חרבטית. מה אתה רוצה, אח שלי יקר? אתה רוצה להיות בדעון ולקבל אחת ממאה שערים? אין מזווגין לאדם אלא מה שהוא. אתה פוגם ברית, היא פוגמת גם, אח שלי היקר. אתה עושה שטויות, היא עושה שטויות, אח שלי. אז אין טענות. אין מזווגין לאדם אלא מה שהוא. תשפר את המעשים שלך. תעשה תשובה, תקבל גם אחת משופרת עם תשובה, בעלת תשובה. לא תמצאי את הזיווג שלך ברחוב. לא תמצא את הזיווג שלך ברחוב. תזכרו את זה טוב טוב. אמר לי הרב, הכרתי מישהי במועדון, הרב, תגיד לי אם זה הזיווג. אמרתי לו, תקפיץ עוד שתי טקילות, תחזור אליי. זיווג מוצאים במועדון, תגידו לי. זה מזומן בזמן, זה יצר הרע, זה מעשה שטן. זיווג זה דבר קדוש. הרב, איך אני יודע אם זה הזיווג שלי? שמור על עצמך, אל תיגע בה. שימו לב מה אני אומר לכם. אין רב היום עלי אדמות, אין רב כזה שתלכו אליו והוא יגיד לכם אם זה הזיווג או לא הזיווג. על ידי תפילה, על ידי צדקה, על ידי הצניעות של האישה, על ידי שמירת הברית של הגבר, אז אתה תדע אם זה הזיווג. אז היא תדע אם זה הזיווג שלה. אבל אם היא לא תשמור על עצמה, לא תשמור על עצמה, איזה זיווג? מסכנה. כבר הגירושין בדרך וכבר הצרות וכבר מכינים למסלול. זה רק שאלה של זמן, ההתרסקות, הפצצה. רבותיי, דבר אחד אפשר לדעת, הרבה אנשים שואלים, זה שאלת השאלות. הרב, איך אני יודע אם זה הזיווג? הרב, אני רוצה לדעת אם זה הזיווג שלי. או שהוא מתקשר, הרב, אני רוצה לדעת אם היא הזיווג שלי. רק דבר אחד, רבותיי. נאמנה, אני אומר לכם, העיד אני עליי שמיים וארץ, אין משהו אחר בעולם, שתדעו, אין משהו אחר. בכל התורה כולה תסמכו עליי ששימשתי את גדולי ישראל ולמדתי טוב טוב את התורה הקדושה. אין דבר בעולם שיכול להגיד שזה הזיווג, חוץ מדבר אחד. רק דבר אחד, שמור על הברית, תשמור על הנגיעה. אל תיקשל איתה בנידה כי זה יהיה חושך. אל תיקשל בזרע ותלה כי זה יהיה חושך. אתם לא תדעו את הדרך לעולם. אפילו אם אתה לא הזיווג, אתה תכנס איתה לחופה. משמיים יכניסו אתכם לחופה. יאנסו אתכם בחופה, במילים אחרות. למה? למה זה ככה? כי כשאדם לא שומר על עצמו והוא עוזב את הקדוש ברוך הוא, אז חס ושלום תעזבני יום העזבק היומיים. אז אין לו סייעתא דשמיא. הוא לא יצליח. לא יצליח. הזוג שחיים ביחד לא בקדושה בטהרה, לעולם הם לא ידעו אם הם הזיווג. ויכול להיות שהם לא הזיווג והם יביאו ילדים, זה לא הנשמות שהם צריכים להביא לעולם. כי הנשמות שאתה צריך להביא לעולם זה עם פלונית. והנשמות שהוא צריך להביא לעולם זה עם אלמונית. והיא צריכה עם פלוני ולא עם אותו אחד אחר. ברגע שמקלקלים, מקלקלים את הזיווג. שמור על הנגיעה, שמור על הברית, שמור על טהרת המשפחה. תיזהר, אל תיגע בה. אם נכנסת איתה לחופה, ברגע שאתה שומר על עצמך והכנסת איתה לחופה, זה הזיווג. זה אומר רבי שמעון בר יוחאי. רק ככה אפשר לדעת. ואני אגלה לכם ים של מקרים. שאנשים התקשרו ורצו לדעת את הדברים, קיבלו על עצמם קבלות והגיעו עד לחתונה והתבטלה החתונה. למה? כי הם שמרו נגיעה והוא שמר על הברית והיא שמרה על הצניעות, משמיים לא נתנו להם להיות ביחד. ולהפך, היו הרבה כאלו שזה לא היה זיווג ונכנסו לחופה ואחר כך חודש, חודשיים גירושין. למה גירושין? זה לא זה. זה לא זה. לכן רבותיי, לשמור על הקדושה, לשמור על הצניעות, לשמור על הברית, זה כרטיס זהב שזה יהיה הזיווג. תזכרו את זה טוב טוב. אין שאלות. תראו מה אפשר לחסוך. לכן בסייעתא דשמיא, רבותיי, אפשר למנוע הרבה הרבה עוול והרבה צער בסייעתא דשמיא.